ש-150 שנה חלפו מאז פרסם צ'רלס דרווין את ספרו המפורסם מוצא המינים. יותר מיובל שנים חלפו מאז נוצר הנאו-דרוויניזם, הגרסה המודרנית של תיאוריית האבולוציה של דרווין. התיאוריה הזאת ידועה גם בשם התיאוריה הסינתטית של האבולוציה, משום שהיא סינתזה של רעיונותיו המקוריים של דרווין. כלומר, הברירה הטבעית, הישרדותו של המתאים ביותר, מלחמת קיום, יכולת ההסתגלות. עם חידושי הגנטיקה והביולוגיה של אוכלוסיות בפרק זמן זה, הייתה תיאוריית האבולוציה של דרווין לשם דבר בעולם המדע. וכיום כמעט אין אדם, אפילו בעל השכלה מינימלית ביותר, שלא שמע על תיאוריית האבולוציה של דרווין. לאור ההיסטוריה הארוכה הזו, היה אפשר להניח שהתיאוריה של דרווין והעובדות הבסיסיות של האבולוציה הכלולות בה יזכו להסכמה כללית בקרב חוקרי האבולוציה. במדע, שלא כמו בתחומים אחרים, ישנן שיטות שבאמצעותן אפשר לבחון באופן אובייקטיבי את הנתונים, ומתוך כך להגיע למסקנות המקובלות על הקהילה המדעית כולה. היה איפה אפשר לחשוב שבמרוצת 50 השנים שחלפו כבר, הצליחו המדענים לעמוד על העקרונות הבסיסיים של האבולוציה של עולם החי, ובייחוד על עקרונות תורת האבולוציה של דרווין. אלא שלא כך הם פני הדברים במציאות, צריך רק לקרוא את הספרים המדעיים או המאמרים המתפרסמים חדשים לבקרים בכתבי העת החשובים, כדי להשתכנע עד כמה הסוגיות המרכזיות בחקר האבולוציה עדיין אפופות במעטה של בלבול. מדהים לראות את הוויכוחים הנוקבים הנמשכים עד עצם היום הזה בין גדולי המומחים, אפילו באשר לעקרונות הבסיסיים ביותר של האבולוציה. חשוב להדגיש כי הביקורות הרבות והנוקבות ביחס לשאלות הבלתי פתורות של האבולוציה אינן באות מצד ביולוגים דתיים בעלי נטיות פונדמנטליסטיות שמטרתם להטיל ספקות ולהשמיץ את האבולוציה, אלא נצטט כאן רק ביולוגים המוכרים כמומחים בינלאומיים, מדענים שמפרסמים את מאמריהם בכתבי העת היוקרתיים ביותר בתחומם. המחלוקות באשר לסוגיות המרכזיות באבולוציה הן אמיתיות, והן נוגעות לשאלות העומדות בעינן עשרות שנים בלא שתושג לגביהן הסכמה בקרב המדענים. חילוקי דעות מהומין. השאלה היא לבטח מוזרה ביותר. הייתכן שמומחים לחקר האבולוציה אינם יודעים מהו מין? שם ספרו הידוע של דרווין מוצא המינים מלמד לכאורה שיש הסכמה בין המדענים באשר למשמעות של מין כשמדובר בבעלי חיים, שאם לא כן, על מה מדבר דרווין? רבים בוודאי יופתעו כשיווכחו לדעת שכלל לא נהיר לביולוגים מהי הגדרת המושג מין של בעלי חיים. או מה שמדהים אף יותר, כלל לא ברור אם יש למושג זה משמעות כלשהי. אנו מבקשים לציין כי אין מדובר כאן באי בהירות הנוגעת לכמה מקרים גבוליים, מדובר בעמימות יסודית באשר למשמעות המושג מין,
עשרות שנים נמשכת מחלוקת של ממש סביב הסוגיה הזו, שקיבלה את השם בעיית המין, מעיון בקובץ מדעי שפורסם בעקבות סימפוזיון בינלאומי לביולוגיה שנערך באוניברסיטת טוקיו בשנת 1985, ניתן להסיק כי בעיית המין ממשיכה להטריד את מנוחת המדענים. שני המאמרים הראשונים בקובץ מציגים דעות מנוגדות לחלוטין של שני מומחים בתחומם, פרופסור פיטר רייבן, מנהל הגנים הבוטניים של מדינת מיזורי, טוהן, יש לדחות את תפיסת המין הביולוגי כיחידה בעלת משמעות אבולוציונית למושג מין. אין קיום אובייקטיבי בטבע. עיקר המחקר בתחום האבולוציה צריך להתמקד באוכלוסייה ולא במין. למרבה המבוכה יש לנו ראיות מעטות בלבד בנוגע לכמה מן הרעיונות הנפוצים ביותר בסטטיסטיקה ובאבולוציה. דעה מנוגדת לחלוטין מביע פרופסור וולטר בוק מאוניברסיטת קולומביה וטוען למושג מין יש קיום אובייקטיבי. מינים ויצירת מינים ממלאים תפקיד חשוב בשינוי אבולוציוני. אינטראקציות בין מינים מספקות את עיקר הלחצים הסלקטיביים שמניעים שינויים אבולוציוניים. מין כפי שהוא מוגדר בספרי הלימוד הוא אוכלוסייה של בעלי חיים המקיימים קשרי רבייה בינם לבין עצמם. במילים אחרות, מה שקובע אם שני בעלי חיים שייכים לאותו מין הוא אם הם מזדווגים בטבע ליצירת צאצאים פוריים. במעבדה או בגן חיות אפשר לזווג בין מינים שונים כגון אריות ונמרים, אבל בטבע הדבר לעולם לא יקרה. והנה הוכח למרבה הצער כי אמת מידה זו לקביעת מין היא שגויה. כיום ידועות דוגמאות רבות של בעלי חיים ממינים שונים המזדווגים זה עם זה באופן חופשי בטבע ומביאים לעולם יצורי כליים פוריים. פרופסור ג'יימס מאלט מאוניברסיטת קולג' בלונדון כותב על כך: כרבע מכל מיני הברווזים, עופות הציד והפסיונים יוצרים בני כליים בטבע. אצל דגי שוניות האלמוגים מדובר ב-20%. הלוויתן הכחול מזדווג עם לוויתנים ממין אחר. רבע מכלל הפרפרים מסוג הליקוניוס יוצרים בני כליים בטבע. לדעת מאלט, ההכרה בתופעה הרווחת של בני כליים בטבע מחייבת דרך הסתכלות חדשה לחלוטין של על עולם החי. ההתעלמות מהדליפות הגנטיות הללו יצרה הסתכלות קצרת רואי על האבולוציה. האם מוטציות הן שרירותיות? לכל בעל חיים מערך גנטי משלו. הגנים הם קטעים של מולקולות ארוכות דמויות שרשרת, DNA, והם נמצאים בכל תא של כל יצור חי. לפיל יש גנים של פיל, למקק יש גנים של מקק, ולקנגורו יש גנים של קנגורו. בהתרבות מינית, הגנים של ההורים משוכפלים לפני שהם מועברים לצאצאים. בתהליך הביולוגי של שכפול הגנים עלולה להתרחש תקלה הנקראת מוטציה. הצאצא שבא לעולם לאחר שהתרחשה תקלה כזו עבר איפה מוטציה גנטית. אחת מאבני היסוד של האבולוציה היא ראיית כל המוטציות כשרירותיות. מוטציות
אינן מוכתבות על ידי גורם כלשהו מתוך מגמה לפתור בעיה כלשהי שהאורגניזם מתמודד איתה. אין כל קשר בין התרחשות המוטציה לנזק או לתועלת שהיא נושאת בחובה עבור האורגניזם. מוטציות הן תמיד תוצאה של המקרה העיוור. מוטציות שרירותיות מהוות את חומר הגלם של הברירה הטבעית. שני עמודי היסוד שעליהם מתבססת תיאוריה דרווין הם המוטציות השרירותיות שיוצרות גיוון גנטי בקרב אוכלוסיית בעלי חיים. והתהליך הלא שרירותי של ברירה טבעית שבא בעקבותיהן ואשר בו נעשית סלקציה הקובעת איזה מבין בעלי החיים השונים מתאים יותר לשרוד, מה שמניע איפה את האבולוציה, היא פעילות הגומלין בין תהליכים שרירותיים מוטציות ותהליכים לא שרירותיים הברירה הטבעית. זוהי בעצם תמצית תיאוריית האבולוציה. לאור ההבנה היסודית הזאת של תיאוריית דרווין, הופתעו חוקרי האבולוציה לא מעט כאשר ניסויים שערכו העלו ספקות עם מוטציות הן אכן שרירותיות. בשנת 1988 הופיע בכתב העת רב ההשפעה נייצ'רו מאמר שנכתב על ידי פרופסור ג'ון קיירנס ועמיתיו בבית הספר לרפואה של אוניברסיטת הרווארד, ובו נכתב כי ייתכן שיש לתאים מנגנונים הבוחרים אילו מוטציות התרחשו. במסגרת הניסוי שערכו קיירנס ועמיתיו, הם פיתחו חיידקים שאינם מסוגלים לעכל לקטוז, והזינו אותם אך ורק בלקטוז. ההנחה הייתה שבהיעדר מזון המתאים ליכולת העיכול שלהם, לא יוכלו החיידקים הללו להתרבות. אולם בניגוד למצופה, התרחשה בחלק מן החיידקים מוטציה, אחד הגנים שלהם התחיל לייצר אניזם המסוגל לעכל לקטוז, ואותם חיידקים שבו להתרבות, וכאשר גילו זאת החוקרים הם הוקו בתדהמה, וכמעט אי אפשר להאמין שתופעה כזאת יכולה להתרחש. ובדיווח על הניסוי הדגישו את המשמעויות מרחיקות הלכת של תוצאותיו. מטרת מאמר זה להראות עד כמה אמונתנו בשרירותיות של המוטציות נעדרת בסיס מדעי איתן. הרעיון של שרירותיות המוטציות נראה כדוקטרינה שמעולם לא נבחנה כראוי. תוצאות הניסויים שאנו מתארים כאן נותנות מקום לאפשרות שיש לחיידקים בחירה אילו מוטציות לייצר. הממצאים בדבר האפשרות של מוטציה מכוונת אכן נחשבו למהפכנים ביותר. על כך מצביעה העובדה שעשר שנים לאחר מכן השתמש כתב העת השמרני Scientific American בביטויים נלהבים כאשר דן באותם ניסויים וכינה אותם ניסויים סנסציונים עם פוטנציאל מזהיר. הכותרת שנתן כתב העת למאמר הייתה האבולוציה עוברת אבולוציה, וכותרת המשנה ממצאים חדשים מלמדים שהמוטציה היא תהליך הרבה יותר מורכב מאשר חשבו קודם לכן. כתב העת מכריז במאמרו כי התוצאות הניסיוניות של צוות המחקר מאוניברסיטת הרווארד עומדות בסתירה מוחלטת לעקרונות המקובלים של האבולוציה. האפשרות של מוטציה מכוונת מתנגשת חזיתית עם העיקרון המקודש שאין להיווצרות מוטציות כל קשר להשפעות שלהן על האורגניזם. הרעיון הזה
הצית ויכוח לוהט. הרעיון של מוטציה מכוונת הוא כה בלתי מתקבל על הדעת, עד שפרופסור ברי הול מאוניברסיטת רוצ'סטר קובע כי יהא אשר יהא, ההסבר שיפתור בסופו של דבר את החידה העצומה הזאת, יש בכוחם של המנגנונים שמייצרים את השד הזה של מוטציה מכוונת לזעזע את הביולוגיה. פרופסור ג'ון אנדלר מאוניברסיטת קליפורניה כותב, אלה החושבים שהברירה הטבעית היא הגורם החשוב ביותר באבולוציה, עובדים בעיקר עם תכונות של צורות ומבנים באוכלוסיות טבעיות, ואילו אלה הרואים בברירה הטבעית גורם בלתי חשוב לחלוטין, נוטים לעבוד עם תכונות מולקולריות או ביוכימיות באוכלוסיות מעבדה. פרופסור ג'פרי מיטון מאוניברסיטת קולורדו מוסיף, אנו מוצאים שלברירה הטבעית יש משמעות שונה אצל אנשים שונים, חילוקי דעות באשר למהות הברירה הטבעית וחשיבותה תורמים את תרומתם לעובדה שכמה סוגיות טרם יושבו. מאמר בכתב העת Evolution שכותרתו מחלוקות בדבר יחידות הברירה מתחיל כך. אחת הבעיות שטרם נמצא להם פתרון בחקר האבולוציה היא זיהוי היחידות המהוות את המטרות לברירה הטבעית. האם התרחשה איזו התקדמות אבולוציונית בהיסטוריה של עולם החי? השאלה הזאת נראית בוודאי מדהימה. כולנו למדנו שהמניע של דרווין בהעלאת תיאוריית האבולוציה שלו היה לספק מנגנון שיסביר איך נוצרה התקדמות אבולוציונית. כיצד יכול איפה מישהו להעלות את האפשרות שמעולם לא התרחשה התקדמות אבולוציונית? יתרה מזו, מדוע לא ליישב את השאלה הזו פשוט על ידי התחקות אחר עקבות של התקדמות אבולוציונית בשפע הממצאים של המאובנים? מדוע יש כאן בכלל מחלוקת? אך עובדה היא שהמחלוקת בעינה עומדת. ריצ'רד דוקינס וסטיבן גולד הם חוקרים נכבדים בחקר האבולוציה. שניהם פרופסורים באוניברסיטאות ידועות, הראשון באוקספורד והשני בהרווארד. שניהם הציגו תפיסות מדעיות חשובות באבולוציה. דוקינס, הגן האנוכי, וגולד, שיווי משקל מקוטע. ושניהם כותבים פוריים ורהוטים שחיברו רבי מחר באבולוציה. אבל בכך מסתיים הדמיון בין שני האישים. שני מומחים אלה חלוקים לחלוטין בכמה מהשאלות הבסיסיות ביותר בקשר לאבולוציה. כולל השאלה שהאם התרחשה איזו התקדמות אבולוציונית בהיסטוריה של עולם החי. תשובתו הנחרצת של דוקינס היא כן. ותשובתו הנחרצת לא פחות של גולד היא לא. כדי לחדד את המחלוקת בין דוקינס וגולד, החליט עורך כתב העת Evolution, שהוא כתב העת החשוב ביותר בתחומו, לאמת את שני המומחים הללו זה מול זה. הוא ביקש מכל אחד מהם לבקר את ספרו האחרון של השני. העורך מאיר בסיפוק שציפינו, וקיבלנו שני מאמרים כנים ופרופוקטיביים על נושאים חשובים בתחומנו. העיקרית מבין הסוגיות החשובות שבהם דנו שני החוקרים הייתה השאלה אם חלה או לא חלה התקדמות אבולוציונית בעולם החי.
גול טוען שההתקדמות באמצעות תהליך האבולוציה היא אשליה המבוססת על הטיות אנתרופומרפיות. בניגוד גמור לכך טוען דוקינס כי ברור לגמרי שתהליך האבולוציה מאופיין בהתקדמות חשובה. אבולוציה באמצעות הסתגלות היא תהליך של התקדמות חיונית. פרופסור דוד דפו מאוניברסיטת איווה פרסם מאמר משעשע על המחלוקת המפורסמת שכותרתו האם חוקרי האבולוציה עדיין שבועים בהתקדמות? אפשר רק להשתאות לנוכח מחלוקות שכאלה. לפנינו מצב שבו שני מדענים מפורסמים, דוקינס וגולד, שניהם נחשבים למומחים בינלאומיים, וכשהם מנתחים את אותם נתונים בדיוק הם מגיעים למסקנות הפוכות. עוד יש לתמוע לעובדה שכל אחד משני הביולוגים הללו מיידע את קורא אבולושן שלעמיתו הידוע ומפורסם כמותו, חסרה הבנה של העקרונות הבסיסיים ביותר של האבולוציה. דוקינס כותב על גולד, טיעוניו שגויים, גולד טועה, ניסיונו של גולד לראות בכל התקדמות לא יותר מאשר תהליך שולי, מרושש את האושר של תהליך האבולוציה ומזלזל בו. גולד כותב על דוקינס, ההיגיון שלו נפגם במידה רבה על ידי המנגנון הציורי הגרוע שאותו פיתח על מנת שעיסה את הרעיון המרכזי של הספר. דימויים כגון אלה הם מתאים במיוחד. היסוד התפיסתי בספרו של דוקינס הוא חסר תוקף. חשוב להדגיש שגולד ודוקינס אינם מתווכחים על תוצאות של מחקרים מדעיים חדשים. מחלוקות כאלה הן תופעה טבעית. אי ההסכמות ביניהם מתמקדת בעצם המהות של הדיספלינה שלהם, שנושאים שכבר נדונו לפרטי פרטים במשך עשרות רבות של שנים. רק באבולוציה קיים מצב משונה כזה, שבו אפילו העקרונות היסודיים ביותר עדיין שנויים במחלוקת כה חריפה. ניקח לדוגמה את התחום המדעי פיזיקה. תיאורטית, האם אפשר בכלל לדמיין שני פיזיקאים מפורסמים שעמדותיהם נוגדות לחלוטין באשר לתורת היחסות של איינשטיין או לתיאוריית האלקטרומגנטיות של מקסוול או לתורת הקוונטים של שרדינגר והייזנברג? האם מישהו יכול לעלות על הדעת שפיזיקאי מפורסם יאשים את עמיתו שאינו מבין את אחת התיאוריות הבסיסיות בפיזיקה? בכוונה תחילה מוזכרת תורת הקוונטים שהיא תיאוריה מוזרה להפליא, בעלת משמעויות פילוסופיות חשובות, שכן גם אם ישנן מחלוקות באשר לפרשנות של תורת הקוונטים, הרי אין שום חילוקי דעות בשאלה כיצד התיאוריה הזאת מסבירה תופעות הנצפות בטבע. בניגוד גמור לכך, אלו הם הנושאים המצויים בלב ליבן של המחלוקות הסוערות באבולוציה. מסקנות, רמת הבלבול והמסתורין העוטפת את חקר האבולוציה היא מדהימה, אף על פי שזהו ענף מדעי הנחקר באינטנסיביות מזה עשרות רבות של שנים, טרם התמלאה הציפייה לקונזסוס מדעי בכל הנוגע לעקרונות הבסיסיים שלו. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.